אני בדיוק יוצא מהממד, וחברים, יש איזה רעידת אדמה, OpenAI הודיעה שהיא סוגרת את פרויקט סורה. סורה, כן, עם האפליקציה והסרטונים שפשוט ניסו להתחרות בגוגל, והעסקה המטורפת עם דיסני לפני חצי שנה בערך על $1 מיליארד, הם היחידים שהצליחו לקבל הסכם ל3 שנים לכל התוכן של דיסני, שזה מטורף, וכמובן הכל בוטל, הכל התפוצץ להם בפנים תוך חצי שנה, כן? לא תגידו יותר מדי, חצי שנה. עכשיו, אני אמרתי לכם כבר לפני מספר חודשים, עשיתי סרטונים על זה ש-OpenAI בבעיה כלכלית, היא לא יכולה, היא לא חדשנית, והיא כבר לא יכולה להתחרות מול גוגל, ומול הענקיות האלה, שלא שיש להם כיסים עמוקים, יש להם כסף בלתי נגמר, ולכן הם בתור, הם נראים כמו חברה גדולה, ובסוף זאת חברה קטנה, והיא לא יכולה להתחרות. אי אפשר להחזיק מעמד בטווח הארוך עם כמות הכסף שהם עושים. עכשיו, להריץ מודלים של וידאו זה בור ללא תחתית, ברור לי שכולם מפסידים, אין פה, אף אחד לא חושב אחרת, אבל לאט לאט זה מתחיל לקרות, ו-OpenAI נכנסת לבעיה, היא תתחיל לסגור מחלקות, היא תשאיר רק את המחלקות הרווחיות, אף אחד לא רווחי, אבל שזה נראה יותר טוב, כי הם רוצים ללכת להנפקה, הם רוצים לגייס כסף, וכשאנשים מסתכלים על התחרות ועל השוק, והם רואים שהחברות ענק בפנים, והן כבר משיגות אותה בטכנולוגיה, אז למה להשקיע? באמת אני שואל, בשביל מה להשקיע? ואתם יודעים מי האיש הכי מבסוט בעולם כרגע? אילון מאסק. הוא הרי נמצא איתם במשפט הכי מתוקשר של העשור. וכמובן שהוא מיד צייץ שגרוק הולכת בכל הכוח בווידאו, להראות שהוא לא נכנע והוא ממשיך לרוץ ומתחרה מול גוגל, וזה מצחיק לראות איך הכל מתהפך לו. דבר שני, אם אתם לא עוקבים, אתם משוגעים. אתם משוגעים כי אתם פשוט לא מבינים לאן הרוח. אתם ממשיכים להשתמש בצ'אט GPT במקום בג'מיני, כל מיני טעויות, קלוד, אתם משתמשים בקלוד? תעקבו. נראה לי אני אעשה סרטים על קלוד כדי שתבינו לאן זה הולך.